השנייה למגרש, התגלו אין ספור, איך נקרא לזה, סתירות. כך למשל היא אומרת שהיא דאגה לכסף של מר פאקר ועדיין קיבלה ממשך 6 שנים משכורת בלי לעבוד. היא אומרת שהיא שילמה את הדברים במזומן ולא סיפקה חשבוניות. היא אומרת שפעם אחת היא שילמה בעצמה, פעם אחת מכרטיס האשראי של מילצן, פעם אחת מכרטיס אשראי אחר. היא ציינה בעדות שלה בלי שום טעם, סיבה ומחולל, שמר לפיד לא לקח את הפרחים. איזה סיבה הייתה להגיד את זה? אפילו השופט ברא אמר לה, מדוע את אומרת את זה? אני חושב שהעדות שלה הייתה יותר צהובה מאשר משפטית. יש כאן עורך דין... הייתה גם ורודה. שוב, תצטרכו לזכור, הגברת נתניהו איננה בכתב האישום במובן הזה. גם אם, אם גם כל מה שנאמר שם נכון, אני בספק רב אם זה נכון, אבל גם אם זה נכון, הגברת נתניהו היה בכתב האישום. עורך דין פורוך מבין בפלילים, אז הוא יוכל להסביר את זה טוב יותר. לפי דעתי זה היה מתחום הצהוב, צריך לסקר את זה בכל הצהובונים הבריטים. הוותולות צפו להפתעות מדהימות. זה היה בבית משפט, הפתעות מדהימות בחקירה הראשית. רק שנייה, בוודאי, הפתעות מטורפות. זה כמו שאומר עורך דין בוסי, זה היה יותר אירוע. שהוא לא משפטי מאשר משפטי. קודם כל לגבי שרה נתניהו, מותר לה לקבל מתנות, אף אחד לא טוען אחרת, מה זאת אומרת? כן, אבל זה עושה צרבת. אבל אני עזוב, אנחנו לא מדברים על זה. אנחנו נדבר גם על המשפטי וגם על הציבורי וגם על הפוליטי. נדבר על כל ההיבטים. בהיבט המשפטי, תגיד, אחר כך נדבר גם על ההיבט הציבורי. המשפטי אז עלה ככה, העידה הדס קליין שהם היו חברים טובים, מילצ'ן, פאקר ונתניהו. מה שמבסס את זה שלנתניהו מותר לקבל מתנות. העידה שהוא קיבל הרבה סיגרים וששרה קיבלה הרבה שמפניה. אין ראיות אובייקטיביות לגבי מה לא מה שרה קיבלה ולא מה נתניהו קיבל. והחוסר הזה בראיות... אתם בטוחים? לא היה... בוודאי, אין שם... אני לא מסעת עובדתי. קניתי ב-100 והעברתי. אבל מה ההוכחה שבאמת העברת? מה, קניתי ב-100. רק שזה לא מוכיח מה היא העבירה. אני לא רוצה להתייחס לצד המשפטי כל כך, כי בואו, יש 3 שופטים והם אלה שיחליטו. אבל אני כן רוצה להתייחס לצד הציבורי. הצד הציבורי הוא מעורר בחילה בעיניי. ראינו נהנתנות שאינה ידעת שובע, ובעיקר ראינו שיטה. ואני חושבת שזה היה, איך היה לאן תיארה את זה, מגעיל, זה היה מגעיל. יחליט הציבור מה שיחליט, כל אחד על פי מותו. אבל יש דבר אחד שאני לא מבינה. אני פשוט לא מצליחה להבין. איך יכול להיות שהפרקליטות לא התחילה את תיקי נתניהו עם הדבר הזה? אלף. אם הם היו, אם כל כך הם תאווי, זה נראה, לפחות זה מריח הרבה יותר טוב, הרבה יותר מוצק, הרבה יותר... לא מצליחה להביא אותם. רגע, שנייה. עוד משפט. הם יצאו למסע מסובך, מעורפל, תקדימי, בשדה לא חרוש, לא ברור אם התיק 4000 הזה. אני אענה לך, התשובה מאוד פשוטה. החוק בישראל לא אוסר על עובד ציבור, על נבחר ציבור, על שר, על חבר כנסת, על ראש ממשלה, לקבל מתנות מחבר. לא בהיקף של 10 שקלים, 100 שקלים או 1,000,000 שקל. פשוט אין עבירה כזאת בספר החוקים. ולכן, בגלל ש... אז המציאו... אתה רק מתעלם... רגע, הכל בסדר, ולכן... אתה מתעלם מדבר אחד. שנייה, אם הוא חבר שלו, אז נתניהו היה צריך לפסול את עצמו מלדון בענייניו. אנחנו כרגע נתניהו, מדברים... רגע, שנייה, אתה מדבר על צד המתנות, נכון, אני רוצה לדבר על צד... נכון, זה מה שהיה בבית המשפט. רגע, חברים, בואו נאפשר לעוד כמה שקלים. אבל שאלת כן. למה, אז רגע, אני רוצה להבהיר, כי אין עבירה בסדר, כזאת. בסדר, אבל עוד משפט אחד. שאוסרת לקבל מתנות. על כל הדבר הזה לא מסביר שאלה אחרת. מדוע אם כך, מר נתניהו התערב בעניינו של מילצ'ן? זה היה בעדות בבית משפט? רגע, ציבורית ומשפטית, לא, תדבר מיד. יש פה עניין כן. של התנהלות. אנחנו בעצם הדור הבא ישן בחדר הסמוך, אנחנו שומעים את נשימתו. יש פה אנשים שנאבקים ביוקר מחיה בקשיים. כשהם שומעים דברים מהסוג הזה, ואני לא אומר שנתניהו הראשון, אבל כשומעים את הדברים האלה, יש בעיה. אני רוצה לשאול את הפליליסטים, את המשפטנים, שאלה מאוד מאוד מעניינת. אם אני פרקליטות, אני נכנס בעצם לאיזשהו מצב של דריכות, כי מה שקרה בתיק 4000 בחקירה הנגדית, נפל לי כל התיק. מה לדעתכם תהיה האסטרטגיה של ההגנה? האם זה ללכת על העניין של... באמת, כמו שאתה אמרת, בוסי... השאלה ברורה. או ללכת על העניין אחר. מיד בוסי ישיב. ארי, ואחר כך מיד בוסי ישיב. אני אומר ככה. אני חושב ש... מצער אותי לשמוע אותך, עורך דין פורר, במובן הזה שאם אנחנו לא רוצים שהדברים האלו יהיו משפטיים, הייתי צריך לשמוע, היינו צריכים לשמוע ממך, וקודם כל ממשפחת נתניהו ומתומכי נתניהו, גינוי נורמטיבי חריף של ההתנהגות הזאת. ואז אפשר היה לטעון שזה לא עניין של חוק. אבל כשבעצם משתמשים, כן חוקי, לא חוקי, אבל בעצם מחפים על משהו שהוא פסול מעיקרו, ולא ראינו, אני אומר לך, אם בנימין נתניהו היה בא ואומר, טעינו, אשתי האהובה ואני טעינו, ולקחנו דברים שלא נצחים, ואנחנו מחזרים את כל הכסף בריבוע, ותורמים אותו לאנשים במצוקה, אז הייתי אומר,
לגמור את העניין הזה. אבל זה לא מה שקרה. עכשיו, מה הסיפור פה? תשמע, אנחנו קצת מכירים את הנפשות הפועלות. יש לנו פה סיפור של שני אנשים שזכו להיות חסכנים מופלגים. מר נתניהו ואשתו, גם כשהם הפכו לעמידים, לא מסוגלים לשלם על שמפניות והסיגרים, ומר מילצ'ן, כל בקבוק שמפניה שהוא שולח, הוא רושם אותו בדקדקנות, כי זה עולה לו בריאות. מה זה? זה פשוט לא נכון. זה בדיוק הסיפור. זה לא נכון. אין קשר בין זה לבין המציאות. אם היה רישום של כל בקבוק שמפניה שהיה נשלח לנתניהו, יש לו רישום. יש רישום כזה? אין רישום כזה. זה מה שאמרת. רגע, רגע, לא, נדבר על עובדות. רגע, איך אפשר להגיד, ארי, את מה שאתה אומר? אני מבין שאתה בצער ואני מנחם אותך. הוא אומר את זה כמובן. אמרת לי בצער, שאתה מצטער על מה שאומר, אבל מה שאמרת עכשיו מפאת כבודך, זה אפילו לא מתקרב למציאות. למה? אחד הדברים והכשלים בעסק הזה, וזה המאבק בין הפרקליטות למשטרה, שאין תיעוד, זה הכל עם מה שאומרת הדס קליין, היא לא הצליחה להביא אפילו צטלה. אתה זוכר את פישון שיחתימו בביתר, היה צטלה. אין לה אפילו צטלה, אבל אני רוצה... אז אתה אומר שבבוקי שמפניה לא נשלחו. אני לא אמרתי, אני אמרתי שאין אסמכתה לזה. זה הכל, ואנחנו מתעסקים במשפט פלילי. עכשיו רק רגע, את אמרת שיחליט הציבור, לא הציבור יחליט, מי שיחליט זה בית המשפט, וזה השאלה. רגע, סליחה, שתי נקודות. חוק המתנה הוא חל על אישי ציבור בלבד, לא על אנשים. ואני רוצה להזכיר עוד דבר, וזה פסק דין פרמדיקו של אלי הורוביץ בטבע, שאחז בחוות דעת ועשה איזשהו פעולות וזיקו אותו לאור חוות דעת. מר נתניהו, ואין מחלוקת, מחזיק בחוות דעת לגבי קבלת המתנות מעורך דין מהבכירים בישראל, מנוחתו עדן יעקב ויינרוט. ברגע שיש לך חוות... אבל תענה לו מה. אוקיי, אמרת חוות דעת, תענה לו על השאלה שלו. אני חושב שמה שעשו להדס שטייב, אני מעריך, בחקירה... הדס קליין, בחקירה הנגדית, זה יעברו דבר ודבר ויוכיחו שאין שם דבר וחצי דבר. זה מסננת. החקירה הנגדית תוביל שמה שהיא אמרה לא ישווה את הנייר שעליו זה נכתב, אבל הצער יהיה שהתקשורת לא תעסוק באותה מידה ובאותם ציטוטים כשהדבר הזה יקרה. אוקיי. מה רצית להגיד? אני חושב שמה שארי שביט אומר זה בדיוק משקף את המצב של הפער בין העמדות. הוא אומר משפטית לא מעניין אותו, אבל אפשר לעשות שימוש בכתב האישום לצרכים פוליטיים, ולכן לדעתי מה שכתב האישום נורמטיביים, ולא זה, אמרתי קודם שזה מגעיל אותי לשמוע את הדברים האלה, מגעיל אותי שלא שמעתי גינוי אחד על עשרות מיליוני שקלים שנבזזו פה מהציבור, גינוי! פושים, התייחסויות. איפה הציבור היה? איפה היו החבר'ה? איפה היו הקולגות? איפה הייתה המערכת המשפטית? כשרצו הוולטים ב-11,500 בחודש לילדים של בנט? אני לא מזכירה מקרים אחרים, כי לא נעים לי, אני עיתונאית, ומדובר בעיתונאים אחרים שעשו כל מיני רווחים על חשבון הציבור בלי לעבוד, אבל בכל זאת, איפה הגינויים אז? אז זה מגעיל אותי שהסטנדרטים הם כפולים, מגעיל אותי שלא דואגים לציבור, אלא זה הכל פוליטיזציה. נכון. חלילה, אני עושה הבחנה בין משפט, אבל אם אנחנו כאן, התפקיד שלנו להביא לציבור את הדברים, אז בואו נביא להם את כל הדברים, עם כל הגינויים, ועם כל ההסתייגויות. זה בדיוק, לדעתי, מה שהציבור רואה. כתב האישום בא לקלל, וכמו בלעם בא בעצם בירך. בואו נראה, בואו נראה עוד. כי רואים את ההתנהלות בתיק השוחד, ששנה שלמה יש עדים, וכולם מעידים לטובת נתניהו. עכשיו באה העדה ואומרת, בעצם, הם א' היו חברים, וב' אין תיעוד של מה שהוא עבר לנתניהו. ורואים בדיוק מה שאמרת, מה קורה במקרים אחרים? את ההוא לא חוקרים, את זה לא בודקים ואת זה לא מעניין. אז למה פה היה חסוך כזה? צריך להבין. מילה, אנחנו רוצים להתקדם. שזה שלא חוקרים ולא בודקים את ההוא, בסופו של דבר מייצר אצל הרבה מאוד אזרחים תחושה של אכיפה ברירנית, איפה ואיפה ועוד כהנה וכהנה. ואסור להגיד את זה, כי אם נגיד את זה פה, אז גם ישפטו אותנו על זה שיעזנו להגיד, אבל אנחנו לא סופרים אף אחד, אנחנו סופרים רק את הציבור, ואכפת לנו רק מהציבור.